מה שקורה זה שאנשים לא רוצים לשים תמונה בקורות חיים. ואני אומרת לכם, מה זאת אומרת תמונה? תחשבו שבמילא יגיעו לתמונה שלכם דרך הלינק ששמתם ללינקדין. וההפך, אם לא תשימו תמונה בלינקדין, מה יגידו? מה הם מסתירים? פרופיל פיקטיבי. מה אומרים תמיד מי ששם ים, דשא, חול? אנשים, מה? אין פה בן אדם? אני רוצה לראות את הבן אדם. אם אין תמונה, הפרופיל נחשב לפרופיל פיקטיבי, ואני אחשוב פעמיים אם בכלל יש פה בן אדם באמת שזה פרופיל שלו או לא. הבנתי. אבל השאלה היא איך אפשר להעביר וייבים בתמונה שהיא... בוא אני אמיתי עכשיו, אני אראה לך מלא פוסטים של בנות שאני אומרת, וואו, איזה, בא לי עובדת כזאת, איזה אנרגיות מהפוסט. כאילו, היא מחייכת, היא כזה, בא לי עובדת כזאת. אבל אם בן אדם הוא לא חייכן. אז זה בעיה, אז אני לא רוצה עובד כזה, בול. או, אני לא רוצה וייבים מורידים, אני לא רוצה וייבים ממורמרים, אני לא רוצה עובד ממורמר. ורואים את זה מתמונה. רואים את זה, את קורנת, יש תמונה. לא, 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 וייבים, אנרגיה, זה עובר. תקשיבי, יש תמונות שאני אומרת, אימא, איזה מאמי, בא לי להיות חברה שלה. לא קורה לך את זה? שאת רואה מישהי בפייסבוק, את אומרת, יואו, איך בא לי להיות חברה שלה? אז כזה, אני רוצה שירצו לקחת אתכם כעובדים. בגלל מה שאתם משדרים, בגלל התמונה הזאת שלכם.